ויהי שם אדוני מברך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף, דוד ושלמה. הוא יברך את ועדי הברכה, ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתה, חיה ברזל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו. ימלא הקדוש ברוך הוא משאלות ליבם לטובה ולברכה. בכל אשר יפנו ישכילו, בכל אשר יעשו יצליחו. יזכו בעזרת השם לרבות נחת מכל הצח על עציהם. כי הם בהם מקרא שכתוב, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אורך ימים בימינה בשמאלה עושר וכבוד. פרשת השבוע, ויהיו חיי שרה. 120 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. רש"י כבר עומד על זה שעד. פסוק חזר שוב, שני חיי שרה. אמרת בהתחלה, ויהיו חיי שרה. אז זהו מספיק לומר, ויהיו חיי שרה, 120 שנה ו7 שנים. למה חוזר לומר עוד הפעם, שני חיי שרה? אז רש"י כותב, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה, כי באמת היא, כל החיים שלה הייתה מקשה אחת של עבודת השם, שלא כמו אברהם אבינו, שאברהם, הרמב״ם כותב, בן 48 שנה הכיר את בורו. יש, שם הרעבד כתב, יש אומרים בן 3, אבל הרמב״ם כתב בן 48. לכן אברהם, בשביל לתקן את ה-48 שנה האלה, אז הוא היה צריך לחיות עוד 48 שנה על 127, ואז ביחד זה 175. שרה, כולם שווים לטובה. אז באמת גם אברהם היה צריך לחיות 127. אם באמת כולו היה שווה לטובה, אז היה חי 127, אבל אצלו היה 48 שהלכו ככה, שהוא עוד חקר וחיפש את הקדוש ברוך הוא, אז היה צריך עוד להוסיף 48 שנה. לכן אמר, אשת חיל מי ימצא? חיל בגימטריה 48. זאת אומרת שאחרי 120, תוסיף 48 על ה-127 השנה שלו, שזה הוא הוסיף, אבל שרה אשת חיל, זהו, היא לא הייתה צריכה להוסיף את זה, כי אצל שרה כולם שווים לטובה. עבודה עבודה זו? מרן החידה כותב, ויהיו, הוא אומר ויהיו נקרא מהסוף להתחלה והתחלה לסוף. ויהיו. איך תרצה, תקרא את זה. תקרא את זה מההתחלה, תקרא את זה מהסוף. כי אצל שרה אימנו, אצל שרה אימנו, הכל היה שווה. כמו שהבעל שם טוב אומר, שיוויתי השם לנגדי תמיד. שיוויתי מלשון, הכל שווה. אין, לא משנה בין אם מישהו נותן לי מחמאה, בין אם מישהו נותן לי סתירה. הכל שווה. למה? כי השם לנגדי תמיד. זה לא הוא, זה לא החבר, וזה יש מישהו שלמעלה סיבב את הכל. זה שיוויתי מלשון הכל מידת הנשתבן. כאילו הכל שווה אצלי, הכל שווה, זה לא... לא משחק לי, תגיד מה שתגיד. השם לנגדי תמיד, הקדוש ברוך הוא תמיד עשה, עושה ויעשה. אז זה היה אצל שרה אימנו. איך באמת שרה אימנו הגיעה לזה? אז יש מדרש ידוע ששרה אימנו היה ענן קשור, היה ענן קשור מעל האוהל, וזה היה אחד הסימנים של שרה אימנו, כמו שרש"י מביא בהמשך, שיצחק ראה שכשרבקה באה, אז חזרו הסימנים האלו, ברכה בעיסה, ענן קשור על האוהל. מה הענן הקשור על האוהל? אז פשט, ענן קשור על האוהל זה אומר שיש השראת שכינה, שיש איזה, כן, יש, הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו כאן. אבל ראיתי פירוש נפלא, ענן קשור על האוהל, בדרך כלל, אמרתי את זה עוד הרבה לפני פרשת נוח, אבל בואו ניקח את הדוגמה הזאת מפרשת נוח. הגמרא אומרת ששאלו את שם בנו של נוח, תגיד לי איך הרגשת בתיבה? אמר, לא ראינו שינה לעינינו. י"ב חודש, כל הזמן שהם היו בתיבה, כל הזמן צריכים להכיל את זה וצריכים להכיל את זה וצריך להכיל את זה, מסביב לשעון, 24/7, הם צריכים להאכיל ולהאכיל ולהאכיל כל הזמן, להאכיל ולנקות, להאכיל, לנקות. איך הם הרגישו בתיבה? מה הם באמת הרגישו? רע או טוב? הם הרגישו טוב. למה? כי יודעים שבחוץ יש מבול. תגיד תודה שנתנו לך להיכנס פה לתיבה. אתה רוצה להתחלף עם מישהו בחוץ? בבקשה, צא החוצה, בוא, תכניס אותו, אתה תלך במקומו. הוא מרגיש הכי טוב שבעולם. אבל הכי טוב, ביחס לבן אדם שישן, ביחס לבן אדם שהכל אצלו הולך נוח, זה גיהינום. הוא לא ראינו שינה לעינינו במשך שנה, הוא לא יכול, העיניים שלו טרוטות מעייפות. אבל הוא יודע שבחוץ לא טוב. מה גורם לאדם שהוא מרגיש, תשמע, אין לי סיפוק, פה אני מאוכזב, פה לא הולך, פה...
כי הוא רואה אצל השני יש דבש, אצל השני יש ירוק. אז בשביל זה הוא, זה מראה לו, נראה לו שאצלו יש קוצים. נראה לו. כן, כמו שדיברתי עם מישהו, אז אמרתי לו, הוא סיפר לי על כמה בעיות וזה, אז אמרתי לו, גם, אתה חושב שאצל כל, אצל כולם ככה. גם לי יש א', ב', ג'. הוא אומר לי, בבקשה, בוא נתחלף, כן? בוא נתחלף. מה גורם לבן אדם שהוא ירגיש קצת ככה? כי הוא רואה אצל השני. אצל שרה ממנו היה ענן קשור. כשיש ענן, כשיש ערפל כבד, אתה לא רואה כלום. אתה רואה את עצמך. אצל שרה היה ענן קשור, והיא לא רואה, כביכול לא רואה אף אחד מבחוץ. היא רואה רק את עצמה. כשבן אדם רואה רק את עצמו ומתבונן בטוב שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אז הוא לא רואה שהשני טוב לו ולי רע. בשבילי תמיד טוב. אז זה ויהיו חיי שרה, ויהיו מה שהיה לה כשהייתה אצל פרעה, כשלקחו אותה אצל אבי מלך, כשהחביאו אותה בתיבה, כש... הכל, ויהיו חיי שרה, כולם שווים לטובה. כך אומר מרן החידה, ויהיו חיי שרה. אבל ראיתי פשט נפלא בדרך רמז. מה זה שני חיי שרה? עוד הפעם חוזר, שני חיי שרה. כתוב שדוד המלך אמר, דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, אגורה בהולכה העולמים. הגמרא שואלת, וכי אפשר לו לאדם לגור בשני העולמות? בן אדם יכול לגור גם פה בעולם הזה וגם פה בעולם הבא, או פה או שם. אומרת הגמרא, אם אדם מניח בן כמותו, אדם שחינך את הבנים שלו, והבנים שלו אחר כך עושים דברים טובים מכוחו, מכוח החינוך שהוא חינך אותם, אז זה נקרא שהוא גר בבית העולמות. נכון, הוא כבר פה, הוא נמצא בעולם העליון. אבל המעשים הטובים שהבנים שלו עושים, זה נובע מהחינוך שהוא חינך אותם. אז עדיין יש לו שכר טוב, כאילו זה הוא עשה אותם. אז שמה בשמיים מפצים אותו, שמה נותנים לו עוד בונוס. זה מעשה שאתה עשית, אבל אני לא עשיתי. זה אתה עשית, זה מהכוח שלך. אז התורה אומרת, ויהיו חיי שרה, 100 שנה 27, זה נכון. החיים שלה, מה שבעינינו אנחנו רואים, זה 127. אבל תדע לך שמעבר ל-127 יש עוד הרבה שני חיי שרה. יש עוד הרבה שנים שחיה, ששרה חיה. כי כל מי ששרה איתה מגיירת אותה, כל מי ששרה איתה עוזרת לאברהם אבינו בפצת שם השם, וכל מי שהיה מתגייר מחמתם, כל המעשים הטובים זה הרי זכויות של שרה אימנו. ועל זה המדרש אומר, יודע השם ימי תמימים ונחלתם לעולם תהיה. יודע השם ימי תמימים. למה רק השם ידע את ימי התמימים? כל מי שהוא תמים נפטר, תראה באיזה גיל נפטר, בגיל 80, 90, 120, אז למה רק השם ידע את ימי התמימים? אבל תמימים כאלו שהם עושים מעשים, ומכוח המעשה שלהם, אז יש עוד תולדות, זה רק השם יודע. יודע השם ימי תמימים, את הידיעה הזאת רק השם יודע, ולכן נחלתם לעולם תהיה. יש מעשים שאדם עושה, והמעשים האלו יש להם כוח, יש להם תולדות, האדם בעצמו לא יודע מה הוא עשה. אבל אחר כך יש תולדות, וזה תולדות, וזה לא נגמר. וזה שני חיי שרה, והקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו. הרב מוגרבי, שיהיה בריא, הוא כשהיה פה בקיץ, אז ישבתי לידו. אז שאלתי אותו, אני יודע שהיה לו קשר לאדמור מנדבורנה. אבא של האדמור מנדבורנה הנוכחי, אני זוכר אותו, את האדמור, זכר צדיק לברכה, הייתי הולך בלילות שבת, הייתי הולך עם האחים שלי לטישים, לשולחן, שולחן ליל שבת, אז הם עושים טיש בליל שביעי של פסח, והחסידים נמצאים שם, שרים, ו... אז הייתי הולך, אז שאלתי אותו, מה הקשר שלך? אתה ספרדי והוא אשכנזי, איך הגעת אליו? אז הוא אמר לי, שנים רבות לא היו לי ילדים, כך הוא סיפר, ואמרו לי, הוא אמר, ניסיתי הרבה דברים. אמרו לי, תלך אליו, תלך לאדמור. ויש לו כוח של ברכות. אז אמר, הלכתי אליו. אז הרב אמר לי, שם יעזור. אז אמרתי לו, לא, אין רב, אני רוצה הבטחה. אני רוצה שהרב יבטיע, השם יעזור, הרבה אמרו לי. אני רוצה שהרב יגזור. וזה אמר לך? לא, לא, הרב מוגרבי אמר לאדמור. אז הוא אמר לי, שהוא אמר לאדמור, רב, בדרך כלל כשבאים לאדמור, אז נותנים קוויטל, כאילו את הפתק, ואז מצרפים איזה משהו לקוויטל, דמי פדיון, פדיון נפש. הוא אומר, אני נותן את עצמי לאדמור. אני נהיה חסיד עכשיו של אדמור. כולי הרמה חברים והשסה גידים של הרב.
אז הוא אמר לו, בעזרת השם, אתה תבשר אותי בשורות טובות. הוא אמר לי, ואחרי 3 חודשים היו לו בשורות טובות. ככה הוא סיפר. הוא סיפר, אז הוא, מאז הוא נקשר בעבותות אהבה, והוא חסיד שלו, זה ידוע. הוא בכל מקום היה מביא את האדמור לחולון, לכנסים שלו, לזה, זה ידוע. פעם אחת, הוא יושב במשרד שלו, הרב מוגרבי, יש לו במשרד תמונה גדולה של, של האדמור מדדוורנה. אז הוא יושב במשרד, ונכנס אצלו איזה יהודי, נכנס אצלו מישהו, ככה חזות של בן אדם, לא, בן אדם זר, והיה צריך לדבר עם הרב. אז כשהוא נכנס, אז הוא ככה מסתכל על, מסתכל על הקיר, סוקר את החדר, פתאום הוא ראה את התמונה, ראה את התמונה של האדמור, אז הוא התחיל להתרגש מאוד. אז הוא קם, מסתכל, הוא שואל את הרב מוגרבי, מי זה הרב הזה? אז הוא סיפר לו, זה, זה מורי ורבי, זה באר יעקב מנדבורנה. הוא מאוד התרגש, ואז הוא אמר לו, אני רוצה לספר, עוד לפני שאני אדבר עם הרב על העניין שלי, שמו באתי, רוצה לספר לך, מה הרב הזה? למה אני כל כך מתרגש כשאני רואה את התמונה הזאת? אז הוא אומר לו, הוא היה איזה גוי שם ברוסיה, נולד ברוסיה, היה, קראו לו ולדימיר, הוא מספר שהוא עשה הגירה לארץ ישראל, רצה לעבוד פה בארץ ישראל, להרוויח יותר. ביום מן הימים, הוא היה עובד שיפוצים, ביום מן הימים קראו לו בבני ברק, בוא, צריך לסגור פה מרפסת, לעשות אותה מרפסת מקורה, היא הייתה מרפסת פתוחה, בשביל הרב, הרב היה כנראה רב מבוגר, שהיה צריך לעשות בשבילו את ה... לסגור לו את המרפסת. אז הוא בא ועבד שם. עכשיו, כדרך הפועלים שאין להם מקום לינה, אז הם ישנים שם באתר. אומר, בסוף היום, הלך חיפש, מצא איזה מזרון, אם אפשר לקרוא לו, מזרון שמטס, שם את זה, סידר את זה בין הסקים של המלט לבין הריחה הקרמיקה, והוא ככה יושד, אומר שהוא היה עייף, נרדם, לא היה קשה להירדם, ככה כמה לילות. אומר, לילה אחד הגיע הקור, ואני זרוק שם, אין לי מה להתכסות. השיניים שלי דופקות ככה, כולי כפו, ואין מה לעשות. צריך לישון פה, חכה למחרת בבוקר, תמשיך את העבודה. הוא אומר, תוך כדי שאני ככה מתקרבל עם מה שאין, אני שומע פסיעות. אז אני עושה את עצמי ישן, והפסיעות התקרבו, אז אני פותח את העיניים. אז אני רואה דמות של רב עם זקן, והוא מגיע, מסתכל ככה על ה... ואני ככה עושה את עצמי ישן, משתדל לשמור כאילו לא לרעוד. והוא אומר, הוא תפס אותי. העיניים שלו קלטו אותי. הוא אומר, הוא חזר בחזרה, כאילו עזב את המקום. אז אני הרשיתי לעצמי ככה שוב פעם להתמתח, לפתוח את העיניים, לעשות את עצמי שלא לא צריך לעשות את עצמי. ואחרי כמה דקות אני שומע שוב פעם פסיעות מתקרבות. אז שוב פעם עשיתי את עצמי ישן, ואני ככה ממצמץ בעיניים לראות מי זה, מה הוא רוצה עכשיו. ואני רואה את הדמות של הרב הזה, איך שהוא הגיע עם שמיכה עבה. הוא אומר, ואני ככה שוכב, הוא בא וכיסה אותי. הוא אומר, אתה מוחז, מה הוא עשה? יש כאן איזה מישהו, פועל זרוק, גוי, לא יהודי. גם אני לעצמי לא דאגתי. והוא, עם המבט ה... כל כך האוהב שלו, עם העיניים הרחמניות שלו, וראו את המבט הזך בעיניים שלו, ככה הוא כל כך דואג לי. זה מה שמעניין אותו עכשיו, לדאוג לאיזה פועל שלא יהיה לו קר. הוא אומר, המחשבה הזאת כל כך הגשה אותי, התחלתי לבכות מהם התרגשות. הוא אומר, בבוקר קמתי ואמרתי, אני צריך לחפש מי זה העם הזה שמייצר אנשים כאלו, שזה כל כך מעניין אותם, תראה על מי הוא מרחם. הוא אומר, וזה היה הרב הזה שאתה רואה פה בתמונה. זה... כל הישות שלו, כל הזה, זה היה רק רוצה להטיב לאחרים. וזה העניין. אז הוא אומר, התגייר, ומזה הוא נהיה אברהם בן אברהם. אני לא יודע אם הרבי יודע שיש מישהו שהתגייר בזכות השמיכה שהוא עשה, אבל זה העניין של שני חיי שרה. שרה עשתה מעשים שהיא בעצמה לא יודעת מה היא עשתה, אבל זה יודע השם אמת ממים. הקדוש ברוך הוא משלם על מעשה שאדם עושה. גם אם אתה לא יודע מה עשיתי בכלל, אני עשיתי בתמימות איזה דבר, מישהו אחר קיבל חיזוק ממך, גם אתה תקבל. הקדוש ברוך הוא ישלם לכל אחד ואחד. זה חיזוק גדול שאדם יעשה. אדם מקבל על עצמו חיזוק
שתיקה בשעת התפילה, אומרים שתיקה יפה בשעת התפילה, זה ראשי תיבות צבא. כמה היום יש השם ישמור אנשים, זה כואב לו הבטן, זה כואב לו הראש, יש אנשים מפחדים ללכת לבדיקות. למה? השם ישמור, מה יגיד הרופא? אדם שרוצה שיבה, ככה הבטיח התוספות יום טוב, שיבה ראשי תיבות, שתיקה יפה בשעת התפילה, שאדם בזמן התפילה יקבל על עצמו לא לדבר, ישמור על קדושת בית הכנסת, יראה כמה התפילות שלו יתקבלו. יש דברים שזה בדוק ומנושא, אדם יראה, תנסה, יראה שהתפילה שלך אחרת. הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילות, אדם מקבל על עצמו חיזוק, בא מישהו אומר לו, מתחיל לדבר איתו, עושה לו, אני לא מדבר, הוא יתחזק, אתה בכלל לא תדע, השכר שהוא יקבל גם אתה תקבל, גם אתה וגם הוא, איך? אתה עשית, אתה התחזקת, הוא יתחזק ממך, זה שני חיי שרה, מי שמקבל על עצמו איזה דבר, גם השני, גם אתה וגם הוא, שניהם יקבלו, שניהם שווים. ותמו צרה בקריית ארבע היא חברון. רש"י אומר בקריית ארבע, על שם ארבע ענקים שהיו שם, אחימן, ששי ותלמי ואביהם. דבר אחר, על שם ארבע זוגות. אז בפשטות, ותמו צרה בקריית ארבע, כאילו זה לא קשור, זה סתם שם מקום. אם זה היה באר שבע, אז הייתי אומר, ותמו צרה בבאר שבע. רק זה על שם ארבע ענקים שהיו שם. אבל באמת זה יותר מהסתם שם מקום. יש קשר לארבע ענקים האלו עם המיטה של שרה, כי במדרש כתוב שכשאברהם אברהם ויצחק הלכו לעקדה, אז בא השטן, אומר לה לשרה, גברת, איפה יצחק? יצחק הלה שלך, יצחק הלה שלך, כבר בן 37, הוא לא הצוציק כזה שקוראים לו יצחק הלה. ואומרת לו, אבא ש... הוא הלך עם אבא שלו, הלך עם אברהם, לאיפה? אברהם הלך ללמד אותו תורה, הלך לעבר, שילמד אותו בישיבת שם ועבר. אמר לה, נראה לך? עבדו עלייך. אברהם הלך לעקוד אותו, לשחוט אותו. מה באמת? הלכה לענקים האלה. חימן, ששי ותלמי ואביהם. והם היו כמו מגדל פיקוח, אבל הרבה יותר מעבר לזה. הם מסתכלים, יכול לראות את כל הכיכר ככה, הכל צפוי גלוי לפניהם. אז היא הלכה אליהם. ואז היא שואלת אותם, תגידו לי, אולי ראיתם אברהם ויצחק, אני מחפש את אותם, ראיתם אותם? אז הם אומרים לה, חכי שנייה, אנחנו נבדוק במגדל הפיקוח. מסתכלים ככה, מחפשים, עד שהגיעו להר המוריה, שזה ראייה. כן, אנחנו רואים עכשיו, אברהם מעלה את יצחק שהוא ככה עקוד, ויש לו סכין, מאכלת ביד שלו, הוא בא לשחט אותו, מה באמת? פרחה נשמתה. ותמו צרה, למה היא מתה? כי היא הייתה בקריית ארבע. אם היא לא הייתה בקריית ארבע, אז לא היה את הענקים האלה שהיו אומרים לה, היא לא הייתה מתה. המיטה זה לא סתם שם מקום, איפה שהיא מתה היה קריית ארבע. היא מתה בגלל שהיא הייתה שם. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויבוא אברהם, איפה הבן יקיר שלה, איפה יצחק? למה יצחק לא בא להספיד אותה? אברהם בא להספיד. יצחק איפה בא להספיד? למה לא בא? אז באמת רבנו בחיי אומר שיצחק הוא לא היה. שלוש שנים אחרי העקדה, יצחק היה בעקדה בגיל 37. מגיל 37 הוא הלך ללמוד במשך שלוש שנים עד גיל 40, והיא יצחק בן 40 שנה וקחתו את רבקה, וזה מה שכתוב בהמשך הפרשה, ויצחק בא מבו באר לחי רועי. אבל הוא לא היה, לא אמרו לו בכלל כששרה ממנו נפטרה, הוא לא היה פה באזור. זה רבנו בחיי אומר. אבל עוד פירוש, ויבוא אברהם לספוד לשרה, גם אם נאמר שיצחק היה, אבל הגמרא אומרת שכשמשה רבנו נפטר, הזקנים שבאותו הדור היו אומרים, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. למה רק הזקנים שבאותו הדור אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה? והצעירים שבדור לא יודעים להגיד שיש הבדל בין משה לבין יהושע? תראה את משה, תראה את יהושע, תבין, הנה זה הרב, זה התלמיד, זה פני חמה, זה לבנה. מה, הם לא רואים שיש הבדל? הצעירים זה לא כל כך, זה לא ראייה. למה? כי אם הצעירים יגידו את זה, אז נגיד, גם יהושע, גם משה, כשהיה בגיל של יהושע עכשיו, יכול להיות שהוא לא היה כמו שהוא עכשיו. משה בן 120 שנה כשהוא נפטר. יהושע לא בגיל 120, חכה תראה את יהושע בגיל 120, גם הוא יהיה כפני חמה. בא, אבל כשמשה היה בגיל של יהושע עכשיו, הוא לא היה כזה, הוא גם היה לבנה. באו הזקנים שבאותו הדור, שהם זוכרים את משה כשהוא היה צעיר יותר, אומרים לך, לא חביבי,
כשמשה היה בגיל של יהושע, הוא כבר היה אז פני חמה. זה לא שכשהוא נהיה בן 120 היה פני חמה. כבר מאז. ככה גם כאן. אם יצחק היה בא, היה בא מספיד לצרה, מה היה אומר? אתם יודעים, אני נולדתי, אמא שלי הייתה ב-90. נו, ממתי אתה מתחיל לזכור את אמא שלך? ב-95. צדקת ב-95? אני יכול למצוא הרבה רבניות ב-95. היא לא מרגישה טעם באוכל, 3/4 מהשיניים כבר נפלו, כבר לא מרגישה ריח. היא לא תתקשת, מה יש לה? רבנית ב-95. בא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אברהם, אני מכיר אותה, מי בת 3 אני מכיר אותה. היא הייתה בדודה שלו, מכיר אותה מאז. והיא כבר אז הייתה צדקת. לכן הוא יבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. רמז קטן, כתוב במשנה, בין 90 לשוח. בין 90 לשוח, זה שכבר בן אדם הגיע לגיל 90, אז כבר הקומה שלו נכפפת. אבל דרך רמז חשבתי, שרה הייתה ב-90 כשיצחק נולד. על יצחק כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה. אז זה בין 90 לסוח, כאילו בת, כשהיא תגיע לבת 90, אז נביא לה את יצחק, שהוא נאמר עליו, ויצא יצחק לסוח בשדה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.